התכוון שלא משרתים צבא, לא. הוא התכוון, לא, משרתים צבא. מסבירים אותו בכל מיני הסברים. חבר'ה, אני אגיד הסבר עכשיו, עכשיו קודם כל, איך זה יכול להיות? יש פה ירידה והידרדרות. עכשיו שנייה, אז שאלתי הרב גלזר, מה אתה דעת תורה? לא, א', לא, ב', כן, ג', מה יש פה סתירה? א', ב', אז יבוא ג' ויחיה ביניהם. שכל אחד יש לו מה שהוא רוצה, אני אומר את הדברים רק. אתה תקבל אותם, אתה רוצה, אתה רוצה לשמוע על גדולים, שמוע על גדולים. בגוף. רבותיי, תקשיבו חבר'ה, אז מה הפשט פה? אני אגיד לכם, אני לא גדול מהרבנים. חבר'ה, יש דבר שנקרא שאין מה לעשות. זה מה שיש. זה נכון שברור שאסור לשים אחד במכון מנדל, ונכון שזה איסור חמור, אבל כאילו, אם או הוא, או כנגדו, אני יודע מה, מישהו חילוני, או דברים כאלה, למרות שיש אומרים שעדיף חילונית עם לב, לא משנה, שלא כנס, אני לא רוצה להגיד מי הבן אדם. שיתמודד. חבר'ה,